אנחנו ממשיכים עם ספר תהילים, והיום הגענו למזמור צדיק, מזמור מאוד מאוד מעניין, שאתם תכף תראו שהמזמור הזה, בתוך המזמור יש לנו בעצם שני צירי זמן. וניסיתי לחשוב איך לקרוא לשיעור אחרי זה, תיתנו לי הצעות לכותרות יותר טובות, אבל באמת יש לנו כאן מצד אחד את הזמן האלוהי, האינסופי, ומצד שני את הזמן האנושי, הסופי בהחלט. ואני רוצה שתוך כדי שאנחנו שומעים את המזמור, אנחנו נשמע אותו, שעומר פרנקל יקרא לנו אותו, שתסמנו לעצמכם, אתם יכולים ממש לקחת עט ולכתוב לעצמכם, או בזיכרון, תנסו לחשוב מה מהפסוקים מתארים את, את אינסופיותו של האל ואת נצחיות האל, ומה מהפסוקים מתארים דווקא את האדם ואת סופיות האדם. אוקיי? זאת המשימה שלכם לזמן השמיעה. ואני משתפת אותנו. צריכה רק נראה לי לסגור את המצגת. כבר אתם תראו. יש רעשים, תפסיקי אותם. הנה, אני כבר אפסיק אותם, אני כבר אפסיק את הרעשים, לא לדאוג. כולם צריכים גם לשים לב שאם הם עם מיקרופונים פתוחים, אז צריך להיות ממש שקט לידם, ואם לא כל כך שקט, אני משתיקה את המיקרופונים. ואז אתם יכולים גם לפתוח אם יש לכם מה להגיד. אוקיי, אז אני משתפת, אני עושה עם סאונד, ואתם כבר מכירים את האתר 929, ואנחנו בפרק היומי, ברגע שאני לוחצת על הפרק היומי, אני מגיעה לפרק של היום, ואני הולכת כאן לאזור של השמיעה, כל צד שמאל יש לנו בעצם טקסטים של אנשים שכותבים על המזמור, ובתשמעו קטע, אנחנו שומעים פה את עומר פרנקל, ואני אקריא לכם את הטקסט, אני אקרין לכם את הטקסט, שגם תוכלו לראות אותו. ותזכרו את המשימה. לים פרק צדיק. תפילה למשה, איש האלוהים. אדוני, מעון אתה היית לנו בדור ודור. בטרם הרים יולדו, ותחולל ארץ ותבל, ומעולם עד עולם, אתה אפשר להגדיל את זה בקשה שוב הוא בן אדם כי אלף שנים בניך כיום אתמול כי יעבור ואשמורה ולילה זרמתם חציר יחלוף בבוקר יציץ וחלף לערב ימולל ויבש כי חלינו באפיך ובחמתך נבהלנו. שתה עוונותינו לנגדך, עלומנו למאור פניך. כי כל ימינו פנו ועברתך, כילינו שנינו כמו הגה. ימי שנותינו, והם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ורהובם עמבן. כי גז חיש ונעופה. מי יודע עוז אפיך, וכיראתך עברתך, למנות ימינו כן הודה, ונביא לבב חוכמה. שובה אדוני, עד מתי, והינחם על עבדיך. סבאנו בבוקר חסדך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו. שמחנו, כי מות אין ניתנו, שנות ראינו רעה. יראה אל עבדיך פועליך, והדרך על ביניהם. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. 929 תהילים. שמענו את המזמור, אני רגע אסגור. חיה, אז חווה אמרה לנו שהטקסט קטן מדי, אז יכול להיות שפעם הבאה באמת אני אכניס את זה בשני עמודים כדי לכתוב יותר גדול, אבל שתדעו שכל אחד מכם יכול להגדיל אצלו את הטקסט במסך. אם אתם לוחצים על קוטרול וגוללים עם האחבר, הטקסט גדל לכם, המסך גדל לכם או קטן. אז תנסו פעם הבאה גם להגדיל ולהקטין אצלכם, מי שרוצה להגדיל לו את הטקסט. תודה. זה בסדר. ובאמת, אני רוצה שתשמרו, אני לא רואה אם כתבתם לי פה בצ'אט, רגע בוא נראה.
הנה, אני רואה שהתחלתם לכתוב, לכתוב, אבל תשמרו באמת את, את הרעיון הזה של שני צירי הזמן, ואנחנו תכף נחזור לנושא הזה, אבל תנסו באמת לקחת איתכם את הפסוקים שאתם רואים שמתייחסים לאל, ואת הפסוקים שמתייחסים דווקא לאדם. אבל לפני שאנחנו מגיעים לשני צירי הזמן האלה, אני רוצה רגע להתייחס לתחילת המזמור שלנו, תפילה למשה, איש האלוהים. אז אנחנו, אני חושבת שכולנו כבר מכירים את המסכת הזאת מבבא בתרא, אני לא יודעת האמת אם, אם השתמשו בה המורים האחרים, אבל באמת מסכת שמתארת במי נעזר דוד כשהוא כותב את ספר תהילים, וזה מאוד מעניין, דוד כתב ספר תהילים על ידי 10 זקנים, על ידי אדם הראשון, על ידי מלכי צדק, ועל ידי אברהם, ועל ידי משה, ועל ידי הימן, ועל ידי ידותון, ועל ידי אסף. ובאמת הדגשתי לנו כאן את משה, שאנחנו יודעים כמובן שהכוונה למשה, משה רבנו, ובאמת המזמור הזה הוא המזמור היחיד שמיוחס למשה, ובגלל זה הוא גם מקבל יחס מאוד מאוד מיוחד. הרבה דרשנים ופרשנים מנסים להבין מתי במהלך החיים של משה הוא אומר את המזמור הזה, או שאנחנו תכף נראה את ההתייחסות לכך, אבל אני חושבת שזה באמת מאוד מעניין לראות. ואני רוצה לשלוח אתכם לקרוא מאמר מרתק, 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 ולי ולתמר הייתה שיחה על שמות לבנים, אז תמר, יש לנו פה שני שמות יפים להצעה, בסוף אחד יותר יפה לדעתי, אבל באמת מאמר מרתק ביותר של ישראל יובל, שמי שירצה אני אשלח לו אחרי זה את המאמר השלם, אבל נתתי לכם פה את, את תחילתו של המאמר כדי קצת לעשות חשק, והוא כותב ככה, מקובל, בפי כל הפתגם, ממשה עד משה לא קם כמשה. לציון מעלותיו יוצאות הדופן של רבי משה בן מימון, רמב״ם, אשר איש כערכו לא קם מאז משה רבנו. ואולם, הפתגם מקפל בתוכו אמת נוספת. לא רק שממשה רבנו עד רבי משה בן מימון לא קם אדם בשיעור קומתם של השניים, גם לא היה כמעט אדם שנשא את השם משה במשך כל אותן שנים ארוכות שהפרידו ביניהם. כדרכם של רוב השמות במקרא, השם משה הוא חד פעמי ואין שני לו. ככל הנראה, גם בתקופת הבית השני לא נעשה שימוש בשם זה. מבין מאות השמות של חכמי המשנה והתלמוד הידועים לנו, אין אחד הנושא את השם משה, ויש רק גאון אחד בשם זה. אני ממש מזמינה אתכם לקרוא את המאמר, ומי שירצה שיכתוב לי מייל ואני אשלח לו את המאמר הזה בשלמותו, אבל נראה לי שגם אפשר להוריד אותו. אבל באמת הוא ממשיך וכותב על, על הייחודיות של השם, ועל איך הרבה פעמים בני האדם בעצם הם שליחים של השם שלהם. השם שיקראו לך, אתה תידרש גם לעמוד במשימות שהוא נותן לך, ומפתח ומדבר פה על השם משה. ובהמשך המאמר הוא מביא דברים של אבא של הרמב״ם, אביו של הרמב״ם, מתוך איגרת הנחמה, שאתם רואים ששמתי לכם פה לפניכם את הפתיחה שלה. רבי מימון כותב את האיגרת הזאת בשנת 1160, כדי להתמודד עם בעיה של יהודים שהולצו להמיר את הדת שלהם לאסלאם, אבל הם המשיכו לקיים את יהדותם בסתר. אומרים וכותבים שם גם במאמר, גם ישראל יובל כותב במאמר, שכנראה שזה מה שהראה למשפחתו של הרמב״ם, וזה מאוד מאוד מעניין באמת בהקשר הזה. ובאיגרת הזו, בתוך האיגרת, איגרת הנחמה, ממליץ רבי מימון לאנוסים להקפיד ולומר לפחות תפילה אחת, והיא המשובחת שבכולן, והוא בעצם מביא את המזמור שלפנינו, כאותה תפילה הכי הכי ראויה, ושאותה לא כדאי לשמוט. החשיבות לדעתו של תפילת משה, בעצם נובעת מהעובדה שלטענתו, משה אומר את התפילה הזאת, כשהוא רואה, הוא רואה את כל הפורענויות שהולכות לבוא על ישראל, בכל תקופת הגלות או הגולה שלהם, ועד סופה. לדעת רבי מימון, משה מתפלל את התפילה הזאת ממש ביום מותו, לאחר שניתנה לו שירת האזינו, ולפני שברך את ישראל בבזות הברכה. ובחמיצד שמאל של האיגרת אתם רואים שבעצם
הכנסתי לכם כאן קטע מתוך הדברים שלו, ותראו מה הוא כותב. וראוי לך שתהיה התפילה הזאת שגורה על פיך, ותקרא אותה לפני ברוך שאמר, כדי שתתברך במילותיה הטהורות, ותתקרב אל הקדוש ברוך הוא בתפילה, שיתפלל מבחר הברואים והגדול שבנביאים, ואין תפילה חשובה ממנה. ואילו ידעו בני אדם מה צפון בה, ומה גנז בה השם מן היסודות המחזיקים את הדת, ומבררים את האמונה, היו קובעים אותה חוק על עצמם כמו קריאת שמע. אז הוא ממש פה נחרץ ואומר עד כמה התפילה הזאת שהתפלל משה, או עד כמה המזמור הזה הוא מזמור משמעותי, ובאמת משווה אותו ממש, או אפילו מעלה אותו מעל קריאת שמע, אחד המזמורים החשובים שלטענתו צריך לומר. רגע, אני מסתכלת. אני רואה שיש פה הערות בצ'אט. אשמח למאמר, בסדר גמור. נראה לי שאת המיילים של רובכם יש לי. באמת מאמר מעניין מאוד. ואני רוצה עכשיו שמתוך הדברים האלה, רגע נחזור למשימה שהייתה לכם, שאני רואה שחלקכם כתבתם, ואני מזמינה אתכם עכשיו גם לפתוח מיקרופונים, ולהגיד רגע את המקומות או את הפסוקים שראיתם בהם שהאל הוא נצחי. אתם יכולים גם לפתוח את המיקרופון. אני רואה את המיילים של כולם. אני מקווה שיש לי כבר את כולם, את כולם אצלי ברשימה. אבל אם לא, אני אקח מכאן. מה אתם אומרים? תנו לי את הפסוקים. אני ראיתי שכתבתם קודם, אבל תכתבו שוב, או שתפתחו את המיקרופון, רגע לספר מהם הפסוקים שראיתם על האל הנצחי. פסוק ב', זה נצחי. אוקיי, חווה, אז תקריא לנו אותו רגע, יש לך אותו מולך? לא, אז הנה, אני חוזרת לפסוקים, את צודקת, בואו נראה את הפסוקים. אז חווה אומרת לנו כאן על פסוק ב', בטרם הרים יולדו ומחולל ב'. בטרם הרים ילדו ויחוללו ארץ. נכון. מעולם עד עולם אתה אל. מעולה, נכון. ומעולם עד עולם אתה אל. אתה בעצם נצחי, אני רואה שתמר גם מצטרפת אלייך לפסוק ב', עוד פסוקים שמתארים לנו את הנצחי, אין פסוקיות של האל. כבר פסוק א', אדוני מעון אתה היית לנו בדור ודור. נכון, נכון מאוד. בעצם פסוק א' שאומר, אתה היציבות, אתה הבית, ואנחנו הדורות שחולפים ועוברים על פניך. יפה, תודה. פסוק ד', אלף שנים מעיניך, כיום אתמול, כי יעבור והשמורה. נכון מאוד, נכון מאוד. אז יפה מאוד. אז באמת אנחנו רואים כאן, אני חוזרת אל ה... אנחנו רואים כאן באמת גם את הפסוק הראשון של... אתה היציבות, ואנחנו הדורות שחולפים, ומעולם עד עולם אתה אל, וכי אלף שנים בעיניך. בעצם אצלך אלף שנים יכולים להיות שום דבר ביחס לנצחיות, וביחס לדבר העוצמתי והגדול הזה שאתה, לעומת חיי האדם שהם זמניים ושקרים מאוד, נכון? ואני מנסה לראות אם אתם כותבים לי פה, אוקיי, אתם כותבים לי מיילים, אני אחרי זה אעתיק אותם, יש לי פה משימה. אבל באמת לעומת החיים הזמניים והקצרים של האדם, נכון? הזרמתם שנה יהיו בבוקר כחציר יחלוף, בבוקר יציץ וחלף לערב, ימולל ויבש. גז חיש ונעופה. נכון, נכון, אנחנו ממש כמו גז, אנחנו באים לעולם ומתנדפים מהעולם, ואתה נשאר פה ויציב ולא חולף. נכון מאוד. וקטע קטן מתוך דבריו של שלמה ארצי בידיעות אחרונות, שאני חושבת שקצת אולי מראה לנו באמת את ה... טוב, בואו נקרא ביחד ואז אתם תגידו לי לאן זה לוקח אתכם. זה באמת טקסט קטן, אז מי שרוצה להגדיל לעצמו מוזמן ואני אקרא. השיר של המיכל... ושלום ארצי כותב כך בטור שלו בעיתון, שירים מכניסים את החיים לפרספקטיבה והבנה, במיוחד אם מדובר במשורר פגזי כמו יהודה עמיחי. אתה חייב לראות את השיר
שלו, אמרה ביתי שירי. רגע, אני משתיקה אותה. אפשר להשתיק. כן, הנה, אני אשתיק את כולם. ומי שירצה יפתח שוב. אתה חייב לקרוא את השיר שלו, אמרה ביתי שירי. הוא מדבר על נצח, אהבה ובזבוזי זמן שאין לנו. אוקיי, שלחי לי אותו, ביקשתי והיא שלחה. וכך כתב עמיחי. אדם חייב ארוכים מאוד, לראות חול הופך כביש, וכביש שוב הופך לחול. לאהוב שוב את האישה שפעם אהב. אנחנו מופתעים כל כך ממאות חגי חנוכה בחיינו, ומאלפי חגי פסח, ומרבבות ימי שבת. כמו שאתה בא לארץ צפונית בקיץ, והשמש שוקעת, והיום נמשך, ואתה אוכל ושותה, ויוצא החוצה, והיום נמשך, ואתה אוהב, ואתה קורא, והיום נמשך. אבל אדם חייו קצרים, ואילו חיינו חיי נצח, לא הייתה לנו אהבה ולא כאבה. ואני זוכר שאמרתי לך לפני שנים, בואי אליי, היי שלי, אני אוהב אותך כל כך. ובכית, ואמרת, באת בזמן לא טוב, אני רתוקה בכל גופי ונפשי, לאיש היפה והרע הזה. והלכתי מאיתך, וליבי נשבר בתוכי. אבל אילו חיינו חיי נצח, לא היה נשבר ליבי. והייתי אומר לך, אין דבר, ניפגש בעוד 1,000 שנה, ואולי בעוד 1,000,000 שנה, ואז תהיי שלי. ושלמה ארצי ממשיך וכותב, וואו, איזה שיר, והוא הוליד אצלי מחשבות על ימי הקורונה המבוזבזים, שאילו היינו חיים לנצח, בטח לא היינו חשים בבזבוזם. ואני רוצה רגע באמת, לפני שאנחנו עוברים לחלק האחרון של המזמור. סליחה רק רגע. הטכניקה הזאת עם הקונטרול והגילול פה לא עובדת, לפחות לא אצלי. לא עובד, ותנסי רגע שיפט וגילול, אולי... ניסיתי גם עם שיפט, לא עובד. לא? אוקיי, אז אני צריכה לבדוק. אולי בגלל שזה סריקה או צילום, אני לא יודעת, זה לא עובד. מעניין, מעניין למה, אולי זה בגלל שזה... יש מישהו שזה עובד אצלו? מעניין. מישהו הצליח להגדיל את המסך אצלו? יכול להיות שבזום זה בעיה. אני לא הצלחתי. אני הצלחתי, אני הצלחתי. כן? כן? את במחשב? בטלפון, בטלפון זה אפשרי, במחשב לא. בטלפון, אוקיי, אני בטלפון. בטלפון ובאייפד אפשר. גם באייפד אפשר, באייפד. באייפד ובפלאפון אפשר, במחשב לא. אז אני אבדוק את זה, מעניין אם זה משהו שקשור בזום, או שיש איזושהי דרך אחרת לעשות, אנחנו נבדוק. באייפד ובפלאפון אפשר. נכון. במחשב זה לא עובד. כולם כותבים לך גם שבמחשב זה לא עובד. אז טוב, אני מתנצלת. אני אקריא בינתיים את הטקסטים, כי באמת יש פה מילים קטנות. אבל אני רוצה, הנה, אולי זה גם קשור לאפסיות שלנו אל מול גדולתו של האל, שאנחנו באמת נדרשים לכל מיני, אנחנו פתאום רואים שאנחנו לא רואים כמו שצריך, ואנחנו צריכים את ההגדלה של הטקסט. ובאמת אני חושבת שזה מאוד מעניין. קיצורי ראייה. ואני רוצה רגע לשמוע, כי בכוונה לא הבאתי לכם את השיר של יהודה עמיחי, אלא הבאתי אותו בקונטקסט עם הדברים של שלמה ארצי, כי אני חושבת שזה מאוד מעניין המקום שהוא לוקח אותנו לחיים שאנחנו נמצאים בהם עכשיו. ואני רוצה לשאול אתכם רגע, לפני שאנחנו עוברים לסוף המזמור, שאני חושבת שבאמת אולי נותן את המהות ואת הסיבה לאפסיות שלנו אל מול נצחיות האל, ורגע לשאול אתכם איפה זה תופס אתכם? מה זאת התחושה הזאת? של או של כותב המזמור או שלנו, שאנחנו, החיים שלנו מאוד זמניים פה בעולם, לעומת משהו שהוא הרבה יותר חזק וגדול ונצחי. האם באמת, כמו שלמה ארצי, או כמו שכותב לנו יהודה עמיחי, אנחנו נאחזים בדבר הזמני הזה, ואילו היו לנו חיי נצח, הכל היה באמת נראה שונה, או איפה אתם מרגישים, הנה אני מסתכלת רגע מה אתם... ומי, אז עדיין מבקשים את המאמר, אוקיי. אז בואו תכתבו או תשתפו אותנו בתחושה שלכם רגע. יש באומר... באומר רוס אומרים לאוליסס, האם אתה רוצה לחיות את החיים הנצחים? והוא מסרב, בדיוק בשביל זה. הוא מסרב כי הוא יודע שאם הוא חי את החיים הנצחים, כבר לא יהיה לו את הרגשות של אהבה והכל, כי זה... הוא מסרב, וזה גם אותו רעיון. יפה. אז חווה באמת אומרת שיש משהו בחוסר
בכך שאנחנו יודעים שיש לנו זמן שאול, שאולי באמת נותן לנו את האיכויות שלנו, ואת התחושה של אנחנו צריכים להספיק משהו. אנחנו לא כאן לנצח, ובאמת כל זמן או כל רגע בזמן שלנו הוא חשוב. עבדי הזמן של יהודה הלוי, יפה. ותמר מוסיפה לנו שקשה בנצחיות להציב מטרות ולקחת מחויבויות, למעט אלוהים שמצליח, באמת אנחנו כבני אדם, אם היה לנו זמן אינסופי וזמן נצחי, אז לא היינו אולי מציבים לעצמנו מטרות. ובאמת אני מסכימה לגמרי עם הדברים שכתבתם, והאמת היא שרציתי להביא לכם, יש טקסט מקסים, אני אביא אותו באחד השיעורים האחרים, של בדודה שלי, שכתבה, נפטרה מ-CF בגיל 12, והיא כתבה יומן מדהים, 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 אני מתישהו אמצא זמן להכניס את הטקסט הזה מתוך היומן שלה, שבאמת היא כותבת שם על... ילדה בת 12, רגע, אני מנסה להשתיק, שכותבת על כך שאנחנו לא יודעים כמה זמן נשאר לנו, אנחנו לא יודעים מתי נמות, ובאמת אולי ברגע שאתה מתמודד עם החלה כזאת קשה, אז את גם שמה את עצמך מול המקום של הידיעה וכל הזמן המחשבה הזאת של מתי עוד כמה זמן נשאר לי, והיא כותבת שם בגלל חוסר הידיעה, זה מדהים לראות, אני אביא לכם את הטקסט הזה, שבאמת בגלל חוסר הידיעה הזאת, דווקא היא מרגישה עד כמה היא מנצלת כל יום ויום, עד כמה כל יום הוא יום חשוב, בגלל שהיא לא יודעת עוד כמה ימים יש כאלה. אותי זה זורק, רעות, אותי זה זורק לסיפור גן עדן, חווה ואדם. אכלו בעץ הדעת בסדר, אבל בעץ החיים הוא כבר לא אפשר להם. הוא זרק אותם החוצה. יפה, דוב, מעולה. הנה, ואני רואה שעוד מוסיפים. תמר אומרת שלא היו מקימים משפחות עם התחייבויות, ולא היינו מביאים ילדים שימשיכו אותנו, מעניין, מאוד מעניין. ורגע ראיתי את אריק שהלך לי לאיבוד, הנה, אלוהים שהוא נצחי, גם יש את הרגשות האלה, אהבה וכעס, או שאנחנו כבני אדם באמת צריכים לתאר אותו באיזושהי דרך, ומתארים אותו באמצעות הרגשות שלנו, מעניין. ואני, טוב, תודה, תמשיכו לכתוב, אני אקרא גם אחרי זה את הדברים שאתם כותבים, כי אני חושבת שהם יתקשרו לנו כאן לסוף המזמור. ובאמת אני חושבת שאולי המהות, או אני לא יודעת אם המסקנה, או השורה התחתונה שיש לנו כאן במזמור, הוא באמת הפסוק החותם, והיא נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. מתי אומרים את הפסוק הזה? במוצאי שבת. נכון מאוד. פסוק שאומרים אותו במוצאי שבת, שבעצם לוקח אותנו מהשבת, לששת ימי המעשה, מחזיר אותנו חזרה לימי המעשה, והטקסט שהבאתי לכם פה, של הרבי מגור, שכבר פגשנו אותו, השפת אמת, כותב ככה, ואני חושבת שזה מאוד מעניין לראות את מה הוא, לאן הוא לוקח את הפסוק הזה. אברהם אבינו, עליו השלום, היה הראשון שפתח זה הפתח בעולם הזה, להיות בו התגלות מעולם הבא. כי דברי הכתוב, פתחי לי אחותי. ועל פסוק זה, דרשו חז"ל, אתם תפתחו לי פתח כפתחו של מחט, ואני אפתח לכם כפתחו של אולם. כדברי הכתוב, פתחו לי שערי צדק. ושני הפתחים תלויים זה בזה. כי כפי שאדם פותח מלמטה, כך נפתח לו מלמעלה. תכף אנחנו נגיע למזמור שלנו, אבל בעצם יש כאן איזושהי הדדיות בין מה שהאדם עושה, ואיזה פתח הוא פותח, לבין העולם הנצחי של למעלה. את מצוות המילה נתן הקדוש ברוך הוא, רגע, אני צריכה להזיז לי פה את התמונה, את מצוות המילה נתן הקדוש ברוך הוא בידי האדם, בכך שלא נברא מהול, רק עליו לימול עצמו. מעשה זה של המילה הוא הרמז, שבזה הפתח שפותח האדם להתקדש בבריתו של אברהם אבינו. על ידי כך נפתחים לו שערי צדק, שהרי באמת העיקר הוא סייעתא דשמיא, כלומר כוח העליונים. ובכל זאת, הכל תלוי גם בעבודת האדם. ועכשיו מגיע הפסוק שלפנינו. ואלו דברי הכתוב, ויהי נועם אדוני עלינו. והם שלושת המדרגות, כמו שאומר הרמח"ל. הקדוש ברוך הוא ואורייתא התורה, וישראל, כולם אחד. וכך יש להסביר את הברכה, ויהי נועם אדוני עלינו.
הוא סוד האל שלמעלה מהשגת האדם. ומעשה ידינו כוננה עלינו, הוא הפתח שהתחתונים, בני האדם, מעוררים בעצמם. ומעשה ידינו כוננהו, הוא הידיעה ודבקות שנתן לנו השם יתברך על ידי תורה ומצוות. וייתכן לומר שזה נרמז בשלושת הראיות שבתחילת פרשת וירא, וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום, הוא מביא לנו פה דוגמה מאברהם, וישא עיניו ויר, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, ויר וירץ לקראתם מפתח האוהל וישתחו ארצה. וירא אליו אדוני הוא בכוח עליון, וישא עיניו ויר הוא כוח התחתונים, כוח ראייתו של אברהם, ואחר כך נכתב סתם ויר שהוא הממוצע המחבר את שתי מדרגות הראייה. ואני חושבת שמה שבאמת מאוד מאוד יפה, רגע אני אשתיק פה את הקולות, מה שמאוד יפה בדברים האלה, מהשפת אמת, הוא בעצם ההדדיות שאנחנו רואים כאן ביחסים שבין האל לבין האדם. למרות שהאדם הוא אפסי והוא זמני בעולם הזה, יש לו איזושהי השפעה על הנצחיות. אנחנו יכולים להגיד שאנחנו שני דברים שונים, ואנחנו יכולים להגיד שאנחנו כלום לעומת האל הגדול והנורא. ומצד שני, באמת, אני חושבת שגם מה שתמר אומרת, ומה שכולכם כתבתם פה על ההמשכיות ועל הרצון הזה בלהשאיר את החותם שלנו בעולם, הוא הרצון בהדדיות עם הנצחיות, עם האל. המשכתי והבאתי לכם פה עוד טקסטים שבאמת לוקחים את המזמור הזה למקום אחר דווקא בחייו של משה, ולוקחים אותו לבניית המשכן, לסיום בניית המשכן, שגם שם משה מברך את העם. ויש הרבה פרשנים שבעצם אומרים שבזמן סיום עשיית המשכן, אז משה אומר את אותה ברכה. ואני חושבת שבאמת יש משהו בסיום עשיית המשכן הזאת, שכשמשה מסתכל על יריעות הבד האלה, ועל העצים, שמה שאנחנו יכולים לעשות בעולם, הדברים הקטנים האלה שאנחנו יכולים לעשות בעולם, אבל עם ההבנה שהדברים הקטנטנים האלה, הם אלה שפותחים את הפתח לנצחיות, ולדבר שהוא הרבה יותר גדול מאיתנו. ובאמת התחושה הזאת, שאנחנו גם יכולים להשפיע, או שאנחנו נמצאים פה באיזשהו קשר הדדי של ברכה, של מישהו שמברך אותנו, באמת יש לנו כאן את הידיים שכל הזמן נזכרות, הידיים שלנו שבזמן המלאכה פועלות, בזמן הבנייה, בזמן כל העבודה שאנחנו עושים, אנחנו מפעילים את הידיים, וכאשר אנחנו רוצים לקבל איזושהי ברכה, אנחנו ניסה את ידינו למעלה לשמיים, נכון? אנחנו בעצם באמצעות התנועות ידיים האלה, מסמלים משהו שאנחנו רוצים להוריד אלינו את השפע, ורוצים ליצור את הקשר הזה בין העולם התחתון אולי והעולם העליון, בין הנצחיות, ובתחושה הזאת שלנו, שאומנם אנחנו משהו קטן, ואומנם אנחנו יודעים גם שאנחנו פה לא להמון זמן, בכל זאת אנחנו רוצים את ההשפעה הזאת עם העליונים, ואני חושבת שבגלל, באמת בגלל התחושת הדדיות הזאת, יש משהו מאוד מאוד יפה בסיום, בשימוש הזה, בפסוק, במוצאי שבת. בתחושה הזאת של הנה עכשיו אנחנו מגיעים לשאר ימות השבוע, למלאכה. ואנחנו אולי גם עוד נדבר, ויצאנו נדבר על המילה ברכה. מה הכוונה, מה הפירוש שלה, מה זה הדבר הזה? ולהבריך צמח, בשביל להבריך צמח, אני צריכה לכופף אותו למטה. וברגע שאני אכופף אותו למטה, אני לא יודעת למי יש פה שתילי תותים, שבאמת מוציאים את הילדים שלהם באמצעות התכופפות. הברכה היא איזושהי התכופפות שלנו, או איזושהי הורדה של הידיים שלנו למטה, שבאמצעותה אנחנו גם יכולים להוות את ההמשכיות, אנחנו יכולים באמצעות ההתכופפות הזאת, ובאמצעות הענבה אולי שלנו מול הדבר הגדול הזה שנמצא פה בעולם, אנחנו גם יודעים שיש לנו בכך חלק, או רוצים לפחות להרגיש שיש לנו חלק בדבר שהוא יותר גדול ויותר חזק מאיתנו. אז באמת עם הברכה הזאת אני רוצה לשלוח אתכם, וזה השם השני, יש לנו פה שני שמות מקסימים שליוו אותנו במהלך הלימוד הזה, אחד משה, שבאמת אני אשלח לכם את המאמר, כי זה באמת מאמר מרתק, והשני נועם,
ויהי נועם אדוני עלינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. יש לנו פה פעמיים את השימוש בידיים, אולי באמת פעם אחת את התחושה של להביא, למשוך את, את הברכה מלמעלה, ובפעם השנייה את ההמשכיות של הברכה שאנחנו ממשיכים. אז עם הברכה היפה הזאת אני רוצה לשלוח אתכם להמשך יום מקסים.